קודם כל הפרידו גברים ונשים. וזה נגמר עם אמא, ואחר כך היה סלקציה של דוקטור בנגלה בתוך אושוויץ. ממש ראית אותו? כן. והוא, היות והייתי קטן, הוא חישש אם להעביר אותי למקום טוב, הוא ישר להשמדה. אבא שלי ידע גרמנית, ואמר לו, הבחור הזה יודע לעבוד. הלכתי עם אבא ועם אח שלי. תראה, בגיל 14 כבר זוכרים, ויש רגשות, ויש מחשבות. מה חשבת בכל הסיטואציה הזאת? להישאר בחיים, לדאוג למשהו לפה. תראה, זה שינוי דרסטי כזה, שאף אחד לא יכול להבין את זה. בלי אמא. זה בבת אחת. תראה, אמא חולה, אמא מתה, זה משהו אחר. אבל פה, אני עם אמא ואבא מחובקת, מחבקים אותי. צ'ק, אין אמא.